דקס מציגה אוסף חדש של ריהוט מרופד, גרמני, רב-תכליתי. אנחנו נעצב את הגרסה הייחודית של הסלון שלכם, וניקח בחשבון את כל התכונות של ביתכם. ובסופו של דבר נגיע לא רק ליופי, אלא גם לנוחות המרבית ורב פונקציונליות. אנחנו מציגים לא רק קולקציות בעיצוב מודרני, אלא גם סגנון אירופאי קלאסי. אתם תוכלו לבחור סגנון שיתאים לאורח החיים שלכם, ויהיה אידיאלי עבור כל אחד מבני המשפחה. אנו מציעים לכם מבחר עצום של צבעים וריפוד מחומרים מודרניים, ובדים מחיצים וידידותיים לסביבה. מערך הלוגיסטיקה שלנו הוא מהטובים באירופה, ובקרת איכות ושירות יוצאים מן הכלל. אצלנו ניתן למצוא גם חדרי שינה, מזנונים ופינות אוכל ממיטב המעצבים בעולם. את רשימת הסניפים בישראל אתם יכולים למצוא בכתובת dax.co.il.